خذ معلات بناشا كدوشيما ريم تاشيشيم ربا גדול מאוד גדול מעלת ראש הישיבה הגאון רבי יעקב שפירא שהקדוש ברוך הוא יאריך אמר טוב שם בנימין ימשיך הלאה להגביל תורה ולהאדירה כבוד רבה ראשי של תל אביב יפו כבוד הרב לאו כבוד הרב ראש הישיבה לצעירים רבנים דיינים כל אחד ואחד וכבודו ומעלתו חז"ל אומרים במסכת ואבות דרבי נתן כשמת בנו של רבן יוחנן בן זכאי נכנסו תלמידיו לנחמו נכנס רבי אליעזר ישב לפניו ואמר לו לרבן יוחנן בן זכאי אדם הראשון מת לו בן קיבל תנחומים גם אתה רבן יוחנן בן זכאי קבל תנחומים אמר לו רבן יוחנן בן זכאי לא די לצער שלי אתה עוד מזכיר לי הצער של אדם הראשון נכנס רבי יהושע מתלמידיו כנראה שלא שמע מה שאמר רבי אליעזר אמר איוב היה לו בנים ובנות ומתו וקיבל תנחומים אמר השם אתה השם לקח שוב פעם אמר לו רבי אליעזר בן זכאי די לי בצער שלי מה אתה עוד מזכיר לי את הצער של איוב טוב נכנס תלמיד אחר ויוסי אמר לו אהרון הכהן היה לו שני בנים גדולים צדיקים חסידים קיבל תנחומים שנאמר וידום הרוב אמר לו רבן יוחנן זכאי שוב פעם לא די לי בצערי עוד אתה מסכים לצערו של אהרון הכהן אז נכנס תלמיד אחר בשמעון אמר לו דוד המלך קיבל תנחומים לא רק זה גם מלחמת בת שבע אמר לו רבן יוחנן בן זכאי שוב לא די לי בצערי אתה מזכיר את צערו של דוד המלך נכנס אלעזר בן עזריה הגאון מווילנה גורס נכנס אלעזר בן ערך ראה אותם אותו יותר נכון אז אמר אני רוצה לראות מה הולך פה אמר רבן יוחנן בן זכאי וקיבל אותם אמר לו אמשור לך משל למה הדבר דומה מלך הפקיד פיקדון יקר בידי אדם מסוים אותו אדם שמר על הפיקדון אבל הוא ציפה רגע שיבוא המלך ויקח את הפיקדון הוא בא המלך ולקח את הפיקדון אבל הוא רואה שהפיקדון שהוא נתן היה נחמר טבעת זהב או מרגלית אבל היהודית שקיבל את הפיקדון ניקה את הפיקדון שפשף אותו, הפריק אותו והזהיר לו אמר אמרו לרבן יוחנן בן זכאי היה לך בן קרא שנה תורה נביאים כתובים משנה הלכות אגדות נפטר מן העולם בלוחת יש לך לקבל תנחומים החזקת את הפיקדון נקי ומצוצח אמר לו אלעזר בני ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים מה היה הדגש המיוחד של בלעזר ולערך ולעזריה שאמר ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים פיקדון פיקדון שאדם לוקח ומחזיר אותו בשלמותו זה בוודאי חשוב מאוד פיקדון שאדם לוקח ורודה שזה פיקדון במצב
ומצחצח אותו ומפריך אותו ומנקה אותו ומשגיע עליו, זה מעלה חשובה יותר. כך בן למד תורה, כל שכן בן שנהרג בעת שיושב ולומד תורה, כל שכן בן שיושב ונהרג במקום של תורה. כמה צריכים ההורים להתנחם? זה כלפי ההורים, אבל כלפי הרוצחים המדינה צריכה לעשות דבר מסוים. כל יהודי שנהרג, המדינה צריכה להקים עוד יישוב, עוד ישיבה, עוד התנחלות עצמו, והיא צריכה להקים ישיבות ולשלם להם תקציב חשוב שתלמידים ילמדו בישיבות האלה. זה נקמה של בני אדם. אבל אין נקמות השם, אין נקמות אופייה. הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, אמר רבי יוחנן, אוי להם לעקוב, אין להם תקנה, שנאמר תחת הנחושת אבי זהב. לא שכתוב ברוך הוא אבי זהב, אם הגויים לקחו נחושת בעם ישראל הם הביאו זהב. תחת הברזל אכריח אותם להביא אבנים מקרות, תחת האבנים להביא דברים אחרים, נחושת. כלומר יחייב אותם להביא כסף, זהב, נחושת וברזל. אבל הגמרא ממשיכה ואומרת, תחת רבי עקיבא וחבריו, מה הם מביאים? מה יכולים הגויים להביא? עוד 1,000 גויים שימותו? זה לא תמונה נגד אחד בין שבע אחד. זה לא תמונה נגד אדם בן תורה שיושב ולומד תורה. מה יכולים הגויים לשלם? ועל זה אומר, וניקיתי דמם, לא ניקיתי. אומר רש"י, אם אני יכול לנקות מהם הדברים שלקחו בגשמיות, אבל ברוחניות שלקחו אחד כמו רבי עקיבא, אני לא אנקה, לא אשתוק להם. במה? וניקיתי דמם וניקיתי, והשם שוכן בציון. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשרי שכינתי בתוך עם ישראל, ויראו כל אומות העולם מה שזלזלו בעם ישראל, שכינה שוריה על כל אחד ואחד, ושכינה שוריה על כל אחד ואחד בין תורה בין ישיבה, וידרה ידע לו כל אחד ואחד שיושב ולומד בישיבה שעליו העולם עומד. על לימוד תורה של בני הישיבות כל העולם עומד. כל עם ישראל עומד על תורה. כל מדינת ישראל עומדת על תורה. שידרו המנהיגים איך להעריך בני תורה. וניקיתי דמם לא ניקיתי. אל נקמות השם, אל נקמות הופיע.